מה קורה חברים? אז הסרטון היום יהיה סופר קצר אבל סופר חשוב. אני רוצה לעדכן אתכם על יכולת חדשה שהתווספה לגוגל ג'מיני, הצ'אטבוט החכם של גוגל, שבעצם באמצעותה אתם תוכלו לייצר תמונות באיכות גבוהה. כל תמונה שעוברת לכם בדמיון, כל תמונה שתרצו שתתארו לצ'אטבוט, הוא יוכל לייצר עבורכם באיכות גבוהה, והכי חשוב, בחינם ובעברית. היכולת הזאת מתאפשרת באמצעות המודל Imagen 3 שגוגל פיתחה בשיתוף פעולה יחד עם דיפ מיינד, ובסרטון הזה אני רוצה להסביר לכם איך ליצור תמונות עם גוגל ג'מיני. אז בואו נתחיל. טוב, אז קודם כל נכנסים לגוגל ג'מיני בכתובת gemini.google.com. אני אוסיף לכם קישור בתיאור של הסרטון, כך שתוכלו לגשת אליו בצורה הרבה יותר נוחה ומהירה. והנה החלון הראשי. כאן בחלק התחתון יש לנו את חלונית הפרומפט או ההנחיה, שבה אנחנו נכתוב לו את ההנחיה ליצור תמונה. אז בואו נרשום לו למשל ככה. עכשיו שימו לב, כמו שהסברתי לכם סרטונים קודמים, ככל שתרשמו הנחיה יותר מפורטת ומדויקת, ככה התוצאה תהיה יותר קרובה למה שעובר לכם בראש, בדמיון. ככה תקבלו תמונה בדיוק כמו שתיארתם. אז בואו נרשום כאן למשל חתול מלקק שותה חלב מקערת זכוכית באמצע הסלון. בואו נחץ על האנטר או על לחצן השלח ונמתין. הנה ההנחיה שלנו. כמו שאתם רואים, ג'מיני מודיע לנו שהוא יוצר תוכן ויזואלי באמצעות Imagen 3. וואו, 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 תראו איזה יופי. אוקיי, עכשיו אם תרצו לראות את התמונה, פשוט תלחצו עליה, אבל אם תרצו להוריד אותה באיכות גבוהה, ברגע שאתם מעבירים את הסמן של העכבר עליה, אתם תוכלו לראות שקופץ כאן לחצן הורדה. ויש לנו כאן, אתם רואים, רשום הורדה בגודל מלא. אז בואו נוריד את התמונה הזאת בגודל מלא, ונתרשם מהאיכות המקורית של התמונה הזאת, ומהיכולות החדשות של גוגל ג'מיני. תשמעו את זה בהורדות. תראו איזה יופי. מדהים. רגע, יש לו באוזן משהו, לא? מה זה? טוב, אבל תראו איזה יופי, רואים את החתול בצורה ברורה, את הקערת חלב, את הסלון, את הרקע בעצם מטושטש. אתם רואים ממש תמונה שנראית כאילו צלם מקצועי צילם אותה עם המצלמה המקצועית שלו, וזה כל זה מטקסט בלבד, טקסט שהפך לתמונה בעצם. מדהים. אני רוצה להראות לכם עוד תמונה שייצרתי קודם לכן. תראו איזה יופי. כאן רשמתי בהנחיה חתול ג'ינג'י ששותה חלב מקערת זכוכית, ותראו איזה יופי זה יצר. לא הוספתי את המיקום, אבל תראו איזה יופי. בואו נרשום עוד משהו. כלב עם משקפי שמש גולש על גל גבוה בים. אוקיי, בואו נשלח ונמתין. Imagen 3 יוצר תוכן ויזואלי גדול. תראו איזה יופי. בואו נוריד את התמונה. כמובן, כפי שציינתי קודם לכן, ככל שתוסיפו יותר פרטים ותיאור מדויק יותר, ככה התמונה שלכם תצא בדיוק כמו שאתם רוצים. שמור, בוא נפתח את התמונה. וואו, מדהים. תראו איזה מגניב. יפה. ובואו נעשה עכשיו משהו מעניין. אני רוצה שג'מיני ירשום לי את ההנחיה לתמונה שאני רוצה לקבל בעצם. אז בואו נרשום לו ככה. תרשום לי הנחיה למחולל תמונות מבוסס בינה מלאכותית. הנחיה מפורטת. טוב. תמונה של דוב משחק במחשב שלו על הירח. אוקיי. בואו נראה. יש כאן הנחיות בסיסיות. אלה הקצרות והפשוטות. יש כאן הנחיות מפורטות, וכאן יש דוגמאות להנחיות. את זה אני צריך. דוב קוטב חמוד משחק במשחק חלל במחשב נייד ענק על הירח, תחת אור כוכבים זוהר. הדוב יושב על כיסא נוח ומחר בענה. דוב פנדה רציני משחק משחק מחשב. דוב חום גדול מיוחד משחק משחק עיריות בחללית. וואו, זה נראה מגניב. בוא נעשה את זה. דוב חום גדול במיוחד משחק משחק עיריות בחללית חלודה על הירח. רקע של כדור הארץ זורח באופק. אוקיי, בוא ניקח את זה, נעתיק, נדביק. ונוסיף לכאן, צור לי תמונה של קדימה. המודל Imagen 3 מתחיל לעבוד, יוצר תוכן ויזואלי. בואו נמתין ונראה מה קיבלנו. מגניב, נכון? תראו איזה יופי. הורדה בגודל מלא. וואו, איזה מגניב. בדיוק כמו שתיארתי לו. או יותר נכון, כמו שג'מיני תיאר לו. אגב, אני רוצה לציין עוד משהו מאוד אבל מאוד חשוב. אחד היתרונות של גוגל ג'מיני הוא שהתמונות שיוצר לא מגיעות עם סימן מים, עם ווטרמרק. אבל, ויש כאן אבל גדול, הפיקסלים בתמונות מסומנים דיגיטלית באמצעות סינט איי-די, שזו בעצם תגית שמסמנת תמונות שנוצרו על ידי בינה מלאכותית, בכדי לידע את מנועי החיפוש והרשתות החברתיות השונות שמדובר בתמונה שנוצרה על ידי בינה מלאכותית, וכך הם יוכלו לעדכן את המשתמשים שנתקלים בתמונות האלה כדי
כדי שידעו שמדובר בתמונה שיוצרה על ידי בינה מלאכותית, וגם יקבלו את התגית נוצר באמצעות בינה מלאכותית. אז זהו חברים, עד כאן להפעם, מחולל התמונות שמובנה בגוגל ג'מיני. אתם מוזמנים לרשום לי בתגובות מה דעתכם עליו, האם ייצרתם באמצעותו תמונות, האם אתם הולכים עכשיו לייצר תמונות, ומה דעתכם על התמונות שהוא ייצר עבורכם, ולא לשכוח לתת לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. יאללה, אוהב אתכם, ביי ביי.